אז כיצד נביא ביטחון לישראל? שלום, שמי עומר צנני. רוב חיי הבוגרים עסקתי בענייני צבא וביטחון, ובפרט במדיניות הביטחון של ישראל בזירה הפלסטינית. שירתי באגף המודיעין, באגף התכנון, באגף המבצעים, יעצתי למשרד החוץ, למשרד ראש הממשלה. אני עוסק בביטחון באופן מקצועי, לא פוליטי. כל ענייני היה ונשאר כיצד נביא ביטחון לישראל ולישראלים. הגענו ל7 באוקטובר לאחר שכבר ניתנו הבטיחו שנים רבות שיספקו לנו ביטחון. ככל שרף ההבטחות עלה, כך דעכו הביטחון ותחושת הביטחון. מה זה ביטחון? זה כשילדים ואימהות חיים בבטחה. גם בתל אביב, גם על הגדרות, לא חוששים להיות בבית או ללכת לעבודה, לא לפחד שהאויב יירה עליהם, יגיע עד אליהם, יהרוג או יחטוף אותם. זה גם כשחיילים לא מתים במלחמות חסרות תכלית חוזרות ונשנות. ב7 באוקטובר נופצו כל ההבטחות. לא עצם ההתפרצות ההתקפית הפתיע אותנו. זה היה צפוי, אלא גודל ההצלחה המזעזעת של היריב. זה היכה אותנו בתדהמה, ולא פחות מכך בתחושת השפלה עמוקה. כעת, בצד המהלך הצבאי החיוני והמוצדק של ישראל, אנחנו חייבים לחשוב עמוק. לאן אנחנו הולכים, ובעיקר, מה יביא לנו ביטחון אמיתי. לפני כן אני אנסה בדקות הקרובות לבדוק איך הבטיחו לנו ביטחון ותחושת ביטחון, ומה שקיבלנו זה הטבח ב7 באוקטובר. נתחיל בהסכמי אוסלו של רבין. ביקשנו לתת לפלסטינים ממשל עצמי, כאשר אנו דואגים לביטחון הכולל, גיבשנו מנגנוני תיאום, המהלך המדיני זכה לתמיכה ציבורית, סיפק תקווה בשני הצדדים, אבל בחרנו בגישה מדורגת, ללא חזון סיום מוסכם, ללא מדינה פלסטינית בקצה, וזה מה שיצר מפח ציפיות אצל הפלסטינים ואצלנו, ואפשר לחמאס שלהם ולגולדשטיינים והיגאל אמירים שלנו לרצוח בהדרגת התהליך המדיני. התוצאה הרעה בביטחון. קיבלנו טרור קטלני, נרצח לנו ראש ממשלה, וזה הסתיים באינתיפאדה שנייה קשה בהרבה מקודמתה. אז אמרנו לא הולך בהסדר ושיתוף פעולה. אריאל שרון אמר בואו נתנתק מהם. נשאיר אותם מעבר לגדר, אנחנו נגדל, נשגשג, נשמור עליהם מבחוץ. אנחנו כאן, הם שם. בלי הסכמים, בלי תאומים, כל אחד עושה מה שהוא רוצה, נרתיע אותם, וכשנהיה חייבים נכה בהם. ההתנתקות מעזה זכתה לתמיכה בינלאומית וצמצמה את החיכוך. אבל הקיפאון המדיני והמצור הצבאי הובילו לעוני ורעב, הגדילו דווקא את המוטיבציות לקיצוניות ולטרור. הם גם אלה שאפשרו לחמאס להתחזק ולהפוך מארגון קטן לישות סמי-מדינתית עם יכולות צבאיות שאפילו נוסו עלינו בסבבים. מהסבבים חמאס יצא מחוזק. אנחנו סיפרנו שניצחנו והרתענו. התוצאה גם הפעם, אין ביטחון. ירי מנגד, התעצמות, הסתערות על הגדרות, הבהירו שהעניין הזה הולך להתפוצץ לנו בפרצוף. אז נתניהו אמר, בואו ננהל את הסכסוך. הפלסטינים הם הרי לא יותר מאשר רסיס בישבן. זוכרים? נסיט מהם את המבט, כמו ילד קטן שמכסה את עיניו ובטוח שלא רואים אותו. נאפשר להם לחיות בצמצום והם יעריכו את זה. נעשה בידול, נחזק את חמאס, נחליש את הרשות הפלסטינית שמאיימת עלינו בתהליך מדיני, נעשה אפילו שלום עם מדינות ערביות שמעולם לא נלחמו איתנו. הפלסטינים יקנאו ויבינו שהם רק מפסידים מהדבקות שלהם במאבק למדינה עצמאית. אלא שבינתיים חמאס יתעצם. בחן אופציות, ניסה להשתלט על הגדה המערבית וחיכה לנו בפינה. אחרי שהוא הבין בשנה האחרונה שהממשלה שלנו מפלגת אותנו ומחלישה את עוצמתנו, קיבלנו לפרצוף את ה7 באוקטובר. איפה ביטחון? איפה תחושת ביטחון? אז אמרנו נלך לקצוות. נכריע אותם. בואו נכריע אותם וזהו, היינו רכים מדי. נקרא להם את הצורה, נשטח את עזה, נהרוג 100,000 פלסטינים ביום, נעשה גירוש המוני. אולי נטיל פצצת אטום. ייאוש במקום תקווה, כדברי סמוטריץ'. זה הפתרון. זה נשמע טוב, מריח פתרון סופי. ועל הדרך גם יאפשר לנו להמשיך להתנחל ולהוריד מהפרק את איום המדינה הפלסטינית. זה יביא ביטחון? ממש לא. זה יביא עלינו את כל העולם ואשתו, ארצות הברית תפסיק לתמוך בנו, הסכמי השלום יבוטלו, יוטלו עלינו סנקציות שלא היו מעולם, ותתפתח מלחמה כוללת בכל החזיתות. בגלל הרפתקה מטורפת של צבי יחזקאלי וסמוטריץ', נהפוך להיות מצורעים, וישראל למעשה תהפוך לקוסובו או לסוריה, כיד הדמיון.
ביטחון ותחושת ביטחון? יוק. מלחמת גוג ומגוג לא יכולה בהגדרה להביא ביטחון. אז היו שלקחו שמאלה ואמרו, בואו נלך על מדינה אחת, לא נצליח לחלק. הפסדנו. אז בואו נוותר על הזהות היהודית שלנו ונעניק להם שוויון לכולם, מהנהר לים. נשמע כמו אידאה מושלמת. אבל החיכוך האינסופי ייצר לנו עוד ועוד מוטיבציות לטרור ואלימות בשטח, משני הכיוונים, כאשר לא הם ולא אנחנו מוכנים לוותר על זהותנו. ביטחון? ודאי שזה לא יביא לנו. אז מה עושים? איך מביאים ביטחון? גדר אלקטרונית גבוהה ועמוקה, צבא איכותי וקטלני החזק בעולם, וכלכלה צומחת ומפותחת, הם מרכיבים חיוניים שאנחנו חייבים לשמר ולחזק כדי להשיג ביטחון מבוסס יכולות. אבל זה לא מספיק. צריך לדאוג שבצד השני ישתנו מהיסוד גם המוטיבציות להרוג אותנו. פלסטיני, חלש ככל שהוא יהיה, אם אין לו מה להפסיד, הוא יבוא להרוג אותנו, בדרך זו או אחרת. רק מאזן אחר ישנה את זה. ייצר מחיר הפסד, יעסיק אותם בעניינים אחרים, וגם יאפשר לנו להרתיע באמת. תראו, במצרים לא אוהבים אותנו, רחוק מכך. אבל הסכם השלום בין המדינות שהתבסס גם על פירוז וחיץ, וזה חשוב מאוד, אבל הוא בעיקר התבסס על מאזן אינטרסים. הוא יציב והוא מחזיק שנים רבות, לא רק בגלל שאנחנו יותר חזקים, אלא בעיקר בגלל שזה האינטרס המשותף לשתי המדינות. הסדרי השלום עם מצרים וירדן הם נכס ביטחוני ראשון במעלה. הם חשובים לביטחון של מצרים ושל ירדן, לא פחות משהם חשובים לביטחון שלנו. עכשיו אנחנו מתחילים לדבר על ביטחון. מה אם כן יביא ביטחון? קודם כל חייבים לומר זאת בכנות. אין פתרון צבאי שיכול לבדו להביא לנו ביטחון. לכן בד בבד עם המכה הצבאית והכלכלית שאנו מנחיתים על החמאס, ונחליש מאוד את יכולותיו ואת שלטונו, ונשיב כך אני מקווה במהרה את כל החטופים בריאים ושלמים, או אז עומדות בפנינו רק שתי אפשרויות, או דרך של המשך מלחמה, סיפוח, התנחלות מחדש ברצועת עזה, זה הדרך שמציעים נתניהו וסמוטריץ', או לקדם ביטחון אמיתי, על בסיס 3 מרכיבים משלימים למהלך הצבאי. המרכיב הראשון הוא אופק מדיני. תראו, הייאוש זה מה שמזין ומחזק את חמאס. זה מה שמאפשר לו לגייס פעילים במסות. זה מה שהופך אותו לגיבור פלסטין. וזה מה שמאפשר לו גם לזכות בתמיכה גורפת בציבור. אנחנו מעודדים את זה. בשנות ה-90, כאשר היה אופק מדיני, כ10% מהפלסטינים בלבד תמכו בטרור נגד ישראל. כיום 80% מהם מאמינים שזו הדרך היחידה שישראל מבינה. כי זה מה שהסברנו להם. גם לישראלים מגיע חזון מדיני אמיתי, ולא רק חזון של מלחמה אינסופית. זה מרכיב חיוני בביטחון ישראל. זה מגלה מחירים והתחייבויות, אבל התמורה היא ביטחון. זה גם התנאי שמציב הממשל האמריקאי כדי לעזור לנו להתמודד עם האיומים במרחב כולו. המרכיב השני, שלטון פלסטיני עצמאי נפרד מישראל. הרשות הפלסטינית היא לא חמאס. כל מנהיגי ישראל יודעים זאת והסכימו לכך. חוץ מהימין הרדיקלי שמשקר ביודעין מסיבות פוליטיות ואידיאולוגיות. התיאום הביטחוני עם הרשות הפלסטינית חיוני לסיכול פיגועי טרור. לכך מסכימים כל ראשי מערכת הביטחון. למרות ההחלשה המכוונת של הרשות וחיזוק החמאס בעידן נתניהו. רשות פלסטינית לאחר שתשוקם ותיוצב היא הגורם היחיד שיישא באחריות ל5 מיליון פלסטינים בשטחים. לא אנחנו. זה יביא ביטחון, זה גם יפנה את צה"ל לטפל באיומים הצבאיים, במקום להיות שוטר שמאבטח התנחלויות ומנהל משחקי חתול ואחבר עם נוער הגבעות. והמרכיב השלישי, ברית מתונים בהובלה אמריקאית. יש במזרח התיכון מאבק קשה ומתמשך בין מתונים לקיצונים. המאבק הזה מתרחש גם אצלנו, בתוך מדינת ישראל. היחסים עם מדינות ערב יאפשרו לנו להיעזר בהם בדרך לקידום הסדרים מדיניים, ביטחוניים יציבים. והאמריקאים הם החברים הכי טובים שלנו. הם רוצים בטובתנו וערבים לביטחוננו. וביטחון ישראל, בואו נודה על האמת, תלוי גם בגב האמריקאי, בנשק, בחימושים, בכסף. עדיף לנו שארצות הברית תהיה כאן איתנו, גם עם מגבלות מסוימות שיוטלו עלינו,
על פני השתלטות רוסיה, סין ואיראן על המרחב. אנחנו לא באמת יכולים, ואנחנו גם לא באמת צריכים, לדאוג לבד לכל האיומים המורכבים שמציב לנו האזור. הבנו זאת היטב כאשר הנשיא ביידן נחלץ לעזרנו ופעל למנוע מלחמה אזורית. יחד עם האמריקאים ובסיוע הערבים נוכל לייצר פתרונות טובים יותר לביטחון, לא רק מול האיום האיראני, אלא גם מול האתגר הפלסטיני. איך נשיג זאת? תראו, יצרנו בצוות היום שאחרי, צוות מצוין עם מומחים גדולים שאנחנו מובילים במכון מתווים ובקרן ברל כצנלסון, תוכנית מדינית אפשרית. קראנו לזה מפת הדרכים 2.0. המפה כוללת 3 שלבים. אופק מדיני מיד בהתחלה. זהו תנאי הכרחי לשינוי המסלול. אופק מדיני, גם אם זה לא נשמע פופולרי, זה אומר 2 מדינות או לא להיות. לאחר השלב הזה, אנחנו ניכנס לתקופת מעבר, שבה נקדם מציאות בין מדינתית. קראנו לזה שלום צומח, שזה הפוך מהמציאות של סיפוח ומדינה אחת שמייצרים לנו נתניהו, בן גביר וסמוטריץ'. ובסיום, שלב של משא ומתן עם הנהגה פלסטינית אחרת, ועל בסיס עדכון ותיקון של היוזמה הערבית, שלא רק יוביל לפתרון 2 המדינות, אלא זה יוביל גם להסדר יציב, וזה יוביל לנורמליזציה אמיתית במרחב. במקביל נכונן קואליציית הגנה אזורית בחסות אמריקאית, מטריית ביטחון אמריקאית, וזה פחות או יותר המפה. אבל השורה התחתונה, 2 מדינות או לא להיות. זוהי הדרך היחידה לספק ביטחון. זה עדיין בידינו, זה ביכולתנו, וזה מה שיעניק תקווה משותפת לעמים במרחב, יחזק את השפויים והמתונים על פני שואפי המלחמה והשנאה. המחירים המדיניים של כל הסדר בר קיימא אינם קלים, אך הם התגמדו לעומת התמורה האדירה, החיונית כל כך, לקיומה, ביטחונה ושגשוגה של מדינת ישראל. תודה רבה.